יש הרבה אנשים בחו"ל שחושבים שישראל וארצות הברית תומכים בדאעש. מה אתה חושב? לא, אין מצב. שמעת מישהו שתומך בדאעש? לא, שמישהו פה, ישראלי. הרבה ערבים, כאילו בעולם, טוענים שישראל הקימו את דאעש. מה דעתך? עבר שאלה. שזה אומר מה? לא, אני לא יודע מה לענות על זה, באמת. אתה חושב שזה נכון? לא, זה לגמרי לא נכון. אוקיי, יש אנשים בחו"ל שחושבים שישראל הקים את דאעש. הקים את דאעש? זה הזוי לגמרי. למה אתה חושב שזה הזוי? זה הזוי לגמרי, אף אחד לא יכול לדעת באמת מי הקים את דאעש. זה משהו גם פוליטי לדעתי. מי הקים באמת את דאעש, אנחנו לא נדע אף פעם. יש אינטרס ליהודים או ישראלים לעשות משהו כמו דאעש? אני חושב שאין שום אינטרס, איזה אינטרס יש לנו? אוקיי. Many outside think that Israel and the USA created ISIS, Daesh, and give weapons to ISIS. What do you have to say about that? Never heard that before. It's an interesting one. I don't see any reasoning to do that. I'm not really up to date about what happens in the north and what they're actually doing there. Well, they were talked about this like 8 years ago, 10 years ago. So, but I still get this question. It's an interesting one. I think. Have you ever heard anything? No. I think it's. Okay. יש אנשים בעולם הערבי שטוענים שישראל הקים את דאעש. Okay. שישראל עשה את זה. מה דעתך? אני לא רואה שום קשר כאילו בין ישראל לדאעש. גם אמרו שמה שקרה בארצות הברית עם בן לאדן והכל, הם אמרו שזה ה-CIA, אומרים ממש לצד השני לגמרי, אז זה לא... אפשר להגיד הכל. האם יש הוכחות לזה? זה משהו אחר. Lots of people outside believe that Israel created Daesh, and Israel gives Daesh weapons. Gave them weapons and created it. Well, this is what is the name? I forgot even the word in Hebrew. When people invent things, conspiracy theory. Of course, it's a conspiracy. Do you think there could be any truth? No, definitely not. Why? Because we provide weapon to their enemies. So we provide weapon to certain people. We provide weapon to a lot of people, a lot of countries around the world. What do you know? But not to ISIS. Okay. Yeah, I know, I'm not sure. What do you mean? I'm not sure about anything, I'm not working for the Mossad, but we don't provide for ISIS. Okay. יש אנשים שטוענים שדאעש זה המצאה ישראלית. מה דעתך? יש תוצאות בשטח, רואים את האנשים האלה שהם הורגים וחסלים ו... הם אומרים שזה ישראלי, זה הטענה שלהם. הם טוענים שזה ישראלי. אז הם טוענים. אתה חושב שזה נכון? אני לא חושב שזה נכון. אני לא מאמין שהעם היהודי מסוגל להגיע לרמות כאלה. לרצוח ולשרוף אנשים ולטבוח באנשים ברמות כאלה. קשה לי להאמין שהעם היהודי מסוגל להגיע לרמות כאלה. אנחנו לפני כמה שנים עברנו את השואה ואנחנו... טוב, אותו בן אדם היה טוען שהעם היהודי עושה את זה לפלסטינים. העם היהודי עושה את זה לפלסטינים, אני עוד פעם, אני לא מאמין בזה, לא מאמין שהעם היהודי מסוגל לעשות את הדברים האלה. וזה בא מחול, זה הם באמת לא יודעים, שואלים, יש הרבה שמאמינים בחול, שישראל הוא המציא את דאעש, והוא נותן להם... אני חושבת שמישהו פה חולם על משהו, ו... חבל שהם חושבים ככה, לא יודעת מי חושב, אבל... לא מפה, מחול. מחול? לא חשוב מי חושב, אני אומרת, חבל שמי שחושב את זה, חושב ככה, כי זה ממש לא נכון. אנחנו כן אנשים של שלום, אנחנו כן אנשים פתיחות, אבל אנשים שוכחים שזאת המדינה שלנו, אין לנו לאן ללכת. מישהו פה כל הזמן פורץ באיזושהי דלת שהיא לא שלו, ומנסה לקפות את עצמו עלינו. אנחנו כבשנו את המדינה, וזה לא חשוב, תקרא לזה כובשים, אין לי שום בעיה עם זה תקרא. בשביל לכבוש אנחנו שפכנו דם, גם אמריקה כבשה, גם באירופה כבשו. זה המדיניות בשביל לחיות, ואצלנו, אני אישה מאמינה, ואני מאמינה שזאת הארץ שהובטחה לנו, גם בנצרות וגם באסלאם אמרו את אותו דבר, כי זאת ארץ ישראל וזה ארץ כנען שמשה קיבל. אני מאמינה בזה, ולא יכול להיות שכל פעם איזשהו פלג או איזשהם אנשים יחליטו שזה שלהם או שהם רוצים את פלסטין. אבל לא, הם אומרים שישראל נותן אקדחים לדאעש ומחזיקים אקדחים. לא, לא, לא. Absolute שטות. If you want me to ask more questions to Israelis and Palestinians, I need to be able to get to Israelis and Palestinians, and the way to do that is for you to contribute to the project, to pay my translator, to get to Hebron and Bethlehem and Haifa and Be'er Sheva. Please consider contributing to the project. It's the only way I can do this. Thank you.